אתם לא תתפסו אותי אף פעם. מה שם שלו? לא, לא. רגע, מישהו קרא לי, אני שמעתי קריאות דרגון קמלון. אין פה. מה קרה? השיר כל כך התאים לרגע. אני עושה משהו קוסקמן. לא, לא, לא. אני לא אפול. אני לא אפול כמו לוזר. למה אתה רוצה לזנק לי בוקס? נו מה, לא, אני לא... לא, כי... שאני מה איתך? לא! אתה יודע פעם אחת הייתי תן לי בוקס, לא רגע, אני לא תפסיק לי בוקס. אתה יכול להוא, אם אתה מה... נפלתי כמו טייבל, לא! אתם לא תתפסו אותי. קוראים לך טיפ סבן? למה? יש לך סבן? שגע! שגע מתאבד.